אז שוב, נעים לראות כאן הרבה אנשים שכבר עשו איתנו כברת דרך והקדמות כמעט לא נדרשות, וטוב לראות פה גם כמה פנים חדשות. נגיד שזו יוזמה של צוות בארי וצוות ראשית, מיזם התנ״ך ומכון הרטמן, נפגשים עם חוקרות וחוקרים ממכון הרטמן ועם הצוותים שלנו, כדי להילחם על הרוח, דווקא בימי מלחמה. הרצון הוא לדבר על הרוח האנושית, והיום בחרנו להקדיש את המפגש, מה יותר טבעי כשמדברים על מלחמה על הרוח, לשירת מלחמה, וקראנו לזה על שירת מלחמה ושתיקת המוזות, ואנחנו מבקשים באמת דרך עיון גם בקלאסיקות וגם בשירים שנכתבים ממש בעצם הימים האלה, לנסות להבין משהו על המקום של הרוח בתוך המלחמה, והאופן שבו השירים מספרים לנו משהו על עצמנו. לפעמים הם מנסים אולי לתפוס איזה רגע מסוים, לפעמים הרגע המסוים שאותו הם תופסים נהפך להיות קלאסיקה שאיתה אנחנו הולכים לאורך השנים. אז אני מאוד שמח להציג את המובילות שלנו הערב, דוקטור חנה פנחסי ויעל קוראל מצוות בארי. ואנחנו, אם בקלאסית קורת עסקינן, אז אנחנו מבקשים להתחיל עם שני לחמיש, שמלווה אותנו מוזיקלית בכל הסדרה הזאת, ועם לו יהי. יש מפרס לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב בור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, שנבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. מה קול ענות אני שומע, קול שופר וקול תופים, כל שנבקש לו יהי. לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, בתוך שכונה אחת מוצלת בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. שנבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. ואם פתאום מזרח מאופק על ראשנו אור כוכב, כל שנבקש לו יהי. אז תן שלווה ותן גם כוח לכל אלה שנוהג, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי.
תודה רבה, שני. איזו תפילה. יעל, אנחנו איתך. שלום, ערב טוב. תודה רבה שני על השירה היפהפייה. באמת בחרנו, ביקשנו ממך לפתוח עם לו יהי את הערב. פשוט חסרים לנו הקשרים למלחמת יום הכיפורים בימינו. חשבנו איך נחבר. ובכל זאת, מרוב זיקות ומרוב תמונת מראה עם כל המשמעויות המאוד מאוד כואבות שיש למצבנו היום אל מול מה שהיה פה לפני 50 שנה, גם לו יהי קשור. קשור בוודאי לנושא שאנחנו רוצות להתמקד בו הערב. ואני חושבת שהסיפור מאחורי השיר הזה הוא סיפור מוכר יחסית, שבטח חלק רחב מהמשתתפים פה מכירים אותו, אבל אני רוצה בכל זאת למשוך משם חוט וכן להתעכב ולהפנות את תשומת הלב שלנו ככה לחשוב רגע על נעמי שמר בעצמה, זה היה אמנם חלום טיפה יותר ישן שלה לכתוב גרסה ללט איט בי בעברית, אבל כשמתחילה מלחמת יום כיפור היא קובעת עם חווה אלברשטיין לממש את החלום הישן הזה, כי חווה צריכה ללכת להופיע מול מילואימניקים ויש כל מיני, יש צורך במשהו חדש, ותוך כדי שהן יושבות ומכינות את זה, הסיפור המפורסם שבעלה של נעמי שמר בדיוק מגיע לגיחה מהמילואים ואומר לה, מה את מבזבזת את המילים האלה על Let it be, את חייבת לתת לזה לחן עברי. ורוצה הגורל, והיא מקבלת בדיוק זמן קצר באותו היום הזמנה מהטלוויזיה הישראלית לבוא באותו ערב עם שיר חדש שלה, בבקשה שהתוכנית הזאת שתצולם תשודר למחרת בערב חג סוכות בטלוויזיה הישראלית. וכשנעמי שמר, אני ככה מדמיינת, ניגשת למשימה הזאת ונוסעת לטלוויזיה, הסיפור המיתולוגי והכנראה נכון מאוד זה שתוך כדי הנסיעה היא משנה את הלחן ומלחינה בעצם את המילים בדרך לאולפן הטלוויזיה. אבל אני חושבת שזה לא רק המיתולוגיה הזו, אלא אני מנסה לחשוב עליה כנעמי שמר שעל הגב שלה כבר מונחים אולי מועמסים גם ירושלים של זהב כהשיר של מלחמת ששת הימים, וגם שבחי מעוז כאחד השירים הבולטים שמשקפים ותופסים את הרגע ואת האווירה בשנים של מלחמת ההתשה. ואני מנסה לדמיין לעצמי שהיא יודעת שיש לה תפקיד. זאת אומרת, כשהיא באה לאולפן הזה ובאה להשמיע בפעם הראשונה יצירה חדשה בימים הראשונים והמטלטלים כל כך של מלחמת יום הכיפורים, היא מודעת לרגע הזה. ואנחנו נראה דקה, ניקח דקה אחת מהשידור הזה, מאותו שידור של ערב סוכות, תוכנית טלוויזיה מיוחדת לאור המלחמה. אני אנסה לשתף את זה רגע ונקשיב לדקה אחת מאותו שידור. יש מפרס לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, לו יהי, נבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, לו יהי.
אני פועלת נגד עצמי ועוצרת את השיר. ואני חושבת שמעבר לחוויה המיוחדת הזאת של לראות יצירת מופת מוצגת לראשונה לעולם באופן כל כך אותנטי וכל כך גולמי, עם שני דפים מקומטים על הפסנתר, מעבר לעוצמה של הרגע הזה, אני חושבת שקל, גם שני שרה את השיר מקודם, וראיתם מה הקרנתי עכשיו מהשיר של נעמי שמר, ורואים שיש בית שוודאי, שוב, רבים מכם מכירים את קיומו ולא שרים אותו. ואלון, אם אתה יכול רגע להראות לנו אותו, את המילים של הבית השני המקורי של השיר. אם המבשר עומד בדלת, תן מילה טובה בפיו, כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת, מפריחה ומאסיף, כל שנבקש לו יהי. ומה שגם מתועד ומתואר, אפשר לדבר הרבה על הבית הזה, אני לא, המפגש הוא לא סביב לו יהי היום, הוא רק הפתיח, אבל אני חושבת שאנחנו רואים בית שהוא אמת, שהוא מבטא פחד גדול, מבטא אמת גדולה של הרגע, של החשש מהמבשר העומד בדלת, הוא מנסה להפוך את רוע הגזרה, הוא עומד בדלת, אבל תיתן לו בפה בשורה טובה, והנפש ששואלת למות, זה קצת יכול להיות תיאור של התרגשות שיא מהיופי של הטבע, ומהזמן והעונות, אבל זה מאוד ככה באסוציאציה שלי, קופצת החיטה צומחת שוב, כאיזה מין נפשך למות שואלת, כי העולם ממשיך והטבע מלבלב ומסגשג, או חג האסיף הגיע, אבל אנחנו, החיים שלנו נעצרו. אז יש כאן אמת כאובה וחדה וחריפה שיוצאת לה ביצירה הזאת, ויחד עם זאת היא מחליטה ממש מיד אחר כך לשמוט אותו בעצם, ולא, ובהקלטות הפורמליות גם של הגשש וגם של חווה אלברשטיין וגם לאורך המלחמה, כשהשיר הזה בעצם חיילים שומעים אותו לראשונה לא בשידור, שהם לא יכלו לראות את השידור בטלוויזיה, ובעצם יש הרבה סיפורים מאוד מאוד מרטיטים על המפגש של חיילים כל מיני מצבים במלחמה, שעומדים מולם הגששים, או עומדת מולם חווה אלברשטיין ושרה את השיר הזה, ובעצם בהשמטה הזאת של הבית. לבית הזה. סליחה? תעבירי עוד פעם לבית. אלון. ברגע שהיא מסירה את הבית הזה, היא בעצם משאירה אותנו עם לו יהי המוכר שלנו, שהופך באמת להיות שיר שמחזיק יחד את הכאב עם התקווה. את הענן השחור עם המפרס הלבן, את העצב הגדול ואת התפילה, התפילה זה פשוט הפך, כן? שיר תפילה מובהק מעין כמותו. והיכולת שלה לעשות את זה, גם לחוש את הרגע, גם להגיע אל הרגע הזה עם תפקיד שכבר היא יצרה לעצמה, ולשים לב ולהבחין מה ניתן עכשיו בתשרי 73, מה אפשר לשאת, מה אפשר לשמוע, איזה מילים יכולות לאמר. זה אמנות של כתיבה, אמנות של שירה, ואני חושבת שזה רגע יפה להסתכל על זה, כשאנחנו בעצם מעבירים אלייך את המושכות, חנה, לתוך התבוננות על הימים האלה, ועל מה ניתן היום ואפשרי היום, ואיזה קיבולת יש להכיל את השירה ואת התפקיד שלה בימים המיוחדים והקשים שאנחנו עוברים. אז אני שמחה להעביר את השידור לדוקטור חנה פנחסי, מנהלת תוכנית משכילות וחוקרת לבוקרונאית. חבל על הזמן עכשיו על הביוגרפיה המעוללת. בסוף הדברים שלך ידעו שכל מילה. אני כאילו הפורמט הזה ואנשים כאן, יש כאן כל כך הרבה אנשים שהייתי רוצה לעבור, חבר חבר, חברה חברה, תלמידה תלמיד, תלמידים. אני נורא שמחה לראות את כולכם, ואני רוצה להגיד, מיד להמשיך בדברים של יעל, ולהגיד ש
הדבר הזה שיעל אומרת שהוא אומנות של מה מותר להגיד ומה אסור להגיד, וזה הערכה ליכולת של הציבור להכיל את הדברים, יכול להיות שזאת שאלה לא רק של אומנות של נעמי שמר, אלא גם שאלה של תרבות, גם שאלה ערכית, גם שאלה של דור ומה הוא יכול ומה הוא רוצה, ובדיוק את הדבר הזה אני מבקשת ככה, כאילו יעל ככה שמה את המצע הזה של גביו, נוכל רגע לשאול עוד פעם את השאלה, מה מותר, מה אפשר, מה נאמר בכלל בימים של מלחמה, ואני רוצה להתייחס לשירה שנכתבת בעת הזאת, ואני אומר שנהוג לומר את האמרה הזאת, שכשהתותחים רועמים המוזות שותקות, במובן שאנחנו לא יכולים להתייחס לעדינות של שירה, לחלקים הרוחניים, לחלקים, לניואנסים של השפה בעת שהכל כל כך חיים ומוות וכל כך חד. ואני רוצה להגיד שזה לא נכון בשני מובנים. זה לא נכון גם במובן ש... לא רק במובן שאנחנו צרכני תרבות, ושהיכולת, ואני חושבת שהנחת היסוד של הסדרה הזאת עצמה, היא שיש לרוח יכולת להיות, להפוך להיות חלק מהחוסן שלנו, ממש חלק ממה שממלא אותנו, ממה שמחזיר אותנו אל מי שאנחנו, וליכולת שלנו גם להמשיג את מה שקורה לנו. אבל לא רק זה, אני חושבת שהמוזות שותקות גם במובן ששירה ממש נכתבת בעת הזאת, וזה חשוב שהדבר הזה יקרה. שתפו רגע את השקופית הראשונה, אני רוצה ככה רק כדי להמשיג את הרעיון הזה של שירה בימים קשים. אני חושבת על הפסוק באיכה שאומר, מה עידך, מה דמה לך בת ירושלים, מה שווה לך והנחמך כי גדול בים שברך. בעצם אומר ירמיהו, אני מזכירה כמסורת כותבת אחרי חורבן בית ראשון, הוא אומר, אני מנסה לחשוב איזה מילים לתת לאסון הגדול הזה שקרה לנו, ואני לא יודע מה הדימוי הנכון לדבר הזה, ותשימו לב שהוא מרגיש מיד, שאם אני אמצא את הדימוי הנכון, אם אני אמצא, אז הוא יוכל להכיל את הדבר, יהיה לי למה להשוות אותו, וזה יהיה בזה משהו שהוא בנחמה, מה שווה לך ונחמך, והוא מיד אומר, כאילו אני לא אצליח, אבל... כי גדול קיים שברך. והפרדוקס הוא שככל שהדימוי הוא אין סופי של ים גדול, הסופיות של השפה והדימוי עצמו הוא זה שמאפשר לתת למציאות הכאוטית גבולות. יש לשפה ולשירה וליופי שלה איזו יכולת לתת מענה שהוא גם רוחני וגם רגשי וגם וגם ערכי, ובעצם לקחת אותנו מהמקום של חוסר האונים הזה. ואני רוצה לומר עוד שהלשון, התפקיד שלה הוא לא רק ביכולת שלה להסביר לנו מה מתרחש, אלא גם יותר מזה, בעצם כשאנחנו חושבים על שירה שקולריג' הבריטי אמר ששירה היא מיטב המילים במיטב סדרן, בעצם, אני אעזור רגע את קולג'ה, אני אגיד שאורי צבי גרינברג, אחרי פירות תרפת, הוא כותב שיר והוא אומר, שכל הפייטנים, כאלה שהלב שלהם קר, משתמשים בתפארת החרוז. הוא אומר, אני לא אוכל, אני בשלב הזה לא יכול לחרוז, החריזה, כאילו היופי זה דבר היום ונורא. אני רוצה לשתף אתכם בשיר שנכתב ממש ממש בימים האלה על ידי רוני אלדד, שהיא משוררת ירושלמית מצוינת מצוינת, והשירה שלה, השיר הזה שאני תכף אקרא אותו, מנסה לתאר את הרגע הזה. מה את רואה? בוא רגע נגיד לעצמי, אני רוצה רגע להגיד לעצמי מה אני רואה, מה יש כאן? מה את רואה? בלולים פורחים אני רואה, עופות צווחים, נוצות, נוצות על הפתחים, אב מוליך עגלה תינוקת, כפו באמצע התנועה, מה את רואה? אש בוערת בחנות פרחים אני רואה, בתוך הבית ילדים טובים, נישונים זורחים, כזאת אופניים לראשם מפחד תותחים, אישה צועקת אל הטלפון, בעלת שמועה.
מה את רואה? אני לא רואה. אני שומעת אלוהים בוכים. מאחורי אילן גבוה או בתוך שיחים. רק אם בשר ודם שוחחת על האפרוחים, ובכנפיה רחמי כל העולם זורחים. איך היא נטרפת בשיני חיה רעה? מה את רואה? אני רואה היינו משונים. כוסתה השמש אפר מלאכים. תנים חרצו שן בשדותינו, כל הילדים פקוחים. לא נשען יותר אף פעם. העיר אותנו חושך אלוהים. אז התמונה הזאת של מה את רואה, בואו נשאר רגע עם המצגת, השאלה מה את רואה, הוא גם מה שאני מנסה לראות בתקופה הקאוטית הזאת, את כל מה שאני, מה שישנו, אבל גם מה את רואה זה כמו הנביא, נכון? שאלוהים אומר לו לירמיהו, נכון? מה אתה רואה? מקל שקד אני רואה, סיר נפוח, מה את רואה? זה מין רגע שהוא מצד אחד לנסון להבין מה אני רואה, אבל גם איזה רגע נבואי כזה. ויש עוד כאלה שלוש תמונות שמצד אחד הם בתוך הטירוף הזה, אבל בסוף יש את הבלונים פורחים, מפחות צובחים, נוצות על הפתחים, והתמונה אב מוליד עגלה תינוקת כפו באמצע התנועה. ונדמה לי שכולנו יודעים את הרגעים האלה של השגרה הזאת, שאנחנו בעצם הלומים ובאלם. ובתמונה השנייה, מה את רואה? אש בוערת בחנות פרחים. אני רואה. ושימו לב, בתוך הבית הילדים טובים, אישונים זורחים, כזאת אופניים, והתמונה האחרונה, אישה צועקת אל הטלפון בעלת שמועה. ובבית השלישי, אני לא רואה. אני שומעת אלוהים בוכים. והתמונה אחר כך כבר מתייחסת ככה לדמיון שלנו, אם אני אהיה יותר קונקרטית, לתמונות של החטיפה, והחטופים והשבועים וההרגשה, רחמי כל העולם זורחים, איך היא נטרפת בשיני חיה רעה. ושימו לב ששלושת ובבית האחרון מה את רואה, זה כבר איזה מין ראייה רחבה יותר. היינו משונים, ואפר המלאכים, ותנים חרצו שן בשדותינו, וכל הילדים פקוחים, ולא נשען יותר אף פעם. העיר אותנו חושך אלוהים, ושימו לב, החושך אלוהים כמובן מחזיר אותנו לרגע של התוהו ובוהו שלפני בראשית, שהעיר אותנו לתוכו, והסדר של העולם התמוטט, ואנחנו חזרנו ולא נשען יותר אף פעם. וכשאם תעביר רגע את השקופית ונסתכל רגע על השיר, אז שימו לב, אני חוזרת אל התמה הזאת של שיר שיודע להגיד את מה קורה לנו עכשיו באופן נוקב ומפעים. והחריזה שלו על העופות הצובחים ועל הפתחים וחנות פרחים וישנים זורחים ומפח התותחים והאלוהים בוכים בשיחים, והחריזה הזאת קושרת את כל הבתים ביחד אל ההוויה הזאת. ושימו לב, גם הבתים נקשרים באמצעות החריזה של סוף הבתים, על האבא שקפו באמצע התנועה, ועל האישה שצועקת אל בלהת השמועה, וישיני החיה הרעה. והשיר הזה, נכון, ששי בנטל, זה גם הוא, מה אתה רואה, שגם זה נקשר כמובן לנבואה של ירמיהו, והעיר אותנו חושך אלוהים. היכולת של רוני אלדד להגיד את המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, להגיד את האימה, ולשים למילים, לשים בתוך המילים האלה יופי, בסדר, ומשקל, וחריזה, והיכולת הזאת לתת להוויה האנושית שלנו עכשיו מילים ורוח. יש איזו אמונה בכוח של השירה לתת את הכאן ועכשיו הזה, על קשה ככל שיהיה, ולהמשיך ממנו. אני רוצה להגיד שזאת טקטיקה אחת, להסתכל אל המציאות הקשה הזאת בעיניים, ולתת לשם.
אני רוצה לשתף בעוד, ממש בעשר דקות שיש לי, אני רוצה לשתף בעוד שני שירים עם טקטיקות שונות. אגי משעול כתבה את השיר הזה שאני מצרפת אותו כאן, ממש ב, לדעתי בשבועיים האחרונים, ולשיר קוראים ממד, והממד הזה הוא כמובן המקום שאנחנו כולנו מכירים אותו כעת, והיא אומרת כך. עכשיו כשהמוות זוחל סביב וגוזי הפקן נלחצים אל קליפתם, אני מוצאת מסתור בעברית. דבר לא יעונה לי בכתיבת הבא. דבר לא יעונה לי בספק באותיות, אם לא יצא מן השורה, מקובצת לחיריק, דחוסה בתוך הסמך, או בטן הגימל עם הדמעות הנוטפות של, של החטף. שפת קודש אהובה, עכשיו כשהכל בעיתו והכל בעתה, כשהמתה מושיט והאדמה חרושה, אני עושה רק מה שרילקה אומר, נותנת ליופי ולאימה לקרות לי, בלי לחשוב שזה סופי. אז המילה ממד כאילו מתייחסת לאיזו מציאות שלנו, אבל בעצם זה מין ממד משוררי של היכולת שהיא מודה בחוסר יכולת שלה לעמוד מול המציאות כשהמוות זוחל סביב וגוזי הפקן נלחצים אל קליפתם. שימו לב שהחוויה הזאת של הצפיפות בממד פתאום הופכת להיות לתמונת אגוזי הפקן, ולמי שלא מכיר איך הפקן גדל, בוא נעבור רגע שקופית. בום. הוקוס פוקוס, תעבור שקופית. אז לפקן יש את ה... את ה... האגוזי הפקן נלחצים אל קליפתם, והרגע זה שהם כבר נפקחים אל תוך הדבר הזה, והנה הוא גדל, גדל, גדל כמו עובר כזה, והנה אנחנו בממד הזה, אנחנו כבר יחד עם עצי הפקן בעולם של טבע ולא בעולם של מלחמה נוראית כל כך. נעבור שקופית רגע לאחור. זה קורה בדיוק עכשיו, זה... בדיוק, זה גם העונה נכון, וגם היא מחוברת כל כך, אגי משאול אל העונה, והיא אומרת, דבר לא יעונה לי בכתיבת המה. הוא לא יענה לי אם אני אספג באותיות, אם אני לא אצא מהשורה, והנה אנחנו כאן חוזרים לאיזה מין כיתה א' כזאת, שהמשוררת היא בכיתה א', ויש כתיבת המה, ואפשר להיבלע לתוך העברית, ואני לא לצאת מהשורה, רק אני לא אצא מהשורה. ושימו לב, מקובצת לחיק, בואו נדלג שתי שקופיות, גם לאחרי השקופית, עוד אחד. מקובצת לחיריק, דחוסה בתוך הסמך, או בטן הגימל עם הדמעות, אני ידעתי שאתם מבינים את זה, אבל רציתי שנראה את הבטן של הגימל, ועם הדמעות הנוטפות של, של החטף. והנה הממשות, הפיזיות הזאת של השפה, היא נותנת המון המון נחמה. והיא ממשיכה אגי משאול, בוא נלך לשקופית הבאה, וממשיכה והיא אומרת, שפת קודש אהובה. ועכשיו כשהכל בעיתו והכל בעיתה, בעתה, עכשיו תשימו לב כמה יפה, איזה הזרה יש למונח שפת קודש הזאת. כי אני שמתי ככה כדי להגיד שהמונח שפת קודש מנסה לעשות איזו הבחנה בין שהייתה נכונה לפני הציונות ולפני תחיית העברית, שהיית השפה הרגילה שבה אנחנו עושים ביזנס, אם זה מרוקאית או פולנית או רוסית או לא משנה מה, ויש את שפת הקודש שבה אני מתפלל ובה אני לומד תורה ובה אני חי את הבית שלי ואת הפנים. ופתאום שפת הקודש הזאת שיכולה להבחין בין המציאות בחוץ והמציאות בפנים, שהעברית כבר הרבבה את הכל, פתאום היא רוצה את שפת הקודש הזאת שמבחינה בין עולם הרוח, בין השפה הפנימית שלה לעולם בחוץ. ועכשיו כשהכל בעיתו והכל בעתה והמתה, נכון, שימו לב, גם הטבע וגם הפחד וגם העיתו והדמבה חרושה, היכולת הזאת, אני נעה בין הדברים האלה. נחזור אל השיר המלא. כשהמתה אני עושה רק מה שרילקה אומר, ונותנת ליופי ולאימה לקרות לי בלי לחשוב שזה סופי. והסופי הזה, אולי הוא הסוף של השיר כמובן, אבל גם הסופי, הסוף שלי, הסופיות שבעולם, ואולי גם האותיות הסופיות שישנם שם. ואני מרגישה שבשיר הזה יש איזה ויתור על ההתבוננות החוצה, וההתכנסות אל תוך השירה ואל תוך היופי שלה,
בלי להכחיש שיש מוות בעולם, ואפילו עם איזה, הייתי אומרת, הומור עצמי, וגם בו יש נחמה. ואני רוצה לעבור לשיר האחרון, שהוא השיר שאני פתחתם בו, ויעל ליפשיץ, אהובתי, שכבר, שנמצאת גם כאן, כבר, שגם נמצאת כאן, אני כבר דיברה עליו במפגש הראשון, אז אני לא, מה שאני רוצה לומר זה להביא כאן את לאה גולדברג, ולא לדבר על הרקע ועל העובדה שזה שיר שנכתב בהקשר של מלחמה, אלא כדי להציג אותו כשיר חתרני. שיר חתרני שאומר, אני בימים כאלה, אני רק אגיד שיש שריפות בדרכים שסמרו מימה ומדם, אני לא אגיד שום דבר על הפוליטי ועל הלאומי ועל המלחמה ועל הכוחות, שום דבר אני לא אגיד, אלא אני אגיד, אתייחס רק לשני דברים לכל אורך השיר. השקופית הבאה, אני ממש מלמדת פה ספרות בפאסט פורוד, אבל תשימו לב שבשיר הזה יש שני אשכולות של מילים. יש מילים שקשורות לטבע, תלכי בשדה ובאספסת ושיבולים ומטר וטיפות ושדה רטו ואור וענן ותלם ושמש שמשתקפת בשלולית ושדה. והאשכול השני הוא האשכול של הגוף. כף רגלך, הדקירה, החזה, כתפי, חזך, צווארך, ראשך, השקט שבפנים, נשימה, רגיעה, ראייה. לא נצרבת בלעת. שני הדברים האלה להגיד, אני מתעקשת שגם בתוך לעת המלחמה, יש שני דברים שהם אי אפשר להתכחש להם. והוא הטבע, העולם עצמו. הנה הגשם השוטף שירד בימים האחרונים. הטבע עצמו והגוף. הפיזיות שלנו, הנשימה שלנו עצמה. ואני חותרת תחת המציאות כאשר אני מתעקשת על שני הדברים האלה. שממסגרת השיר היכולת הזאת, הידיעה שכשאנחנו נחזור להיותנו בני אדם בעולם, במובן הכי פיזי שלו, אז נוכל לפגוש שוב גם את הסליחה ואת החסד. והשיר בסופו של דבר יאמר, וביושר לבב סוף שוב תהיה ענווה ונכנעת, כאחד הדשאים, כאחד האדם. והסיומת הזאת של השיר, נראית השקופית הבאה, מחזירה אותנו אל ספר בראשית. כאחד הדשאים, כאחד, הדשא הוא אחד הדברים הראשונים שנבראים. ויאמר אלוהים תדשי הארץ דשא עשב, וגם בתיאור השני, וכל שיח הזה צדד תרם יהיה, וייצר אדוני אלוהים את האדם אפר מן האדמה. נחזור רגע לשיר ככה, עוד אחד אחורה, ונסתכל על השיר הזה ונראה שהשיר הזה בעצם אומר, אני באמצעות השירה יכולה לבחור להיות בעולם אלטרנטיבי. שבו יש סליחה וחסד ואפשרות של אדם שלי, שלי כאישה, להיות ענווה ונכנעת ולחזור אל נקודת האפס, שהיא הנקודה האנושית והעמוקה ביותר שלנו. אז אם אני מסכמת לרגע את המהלך הגדול והאינטנסיבי הזה, אז התחלנו במחשבה על מה הידך, כי גדול קיים שברך, והצורך בכלל בשפה ובלשון ציורית. ואחר כך בעצם ראינו שלושה, שהייתי אומרת שלוש אסטרטגיות. המבט אל המציאות, מה אני רואה, ממש מה אני רואה, ולהגיד את כל האימה של רוני אלדד. אגי משאול שמוצאת את המסתור בתוך העברית עצמה, בתוך הכתיבה עצמה, אבל בידיעה שיש מוות ויש ממד, זה שיר על הממד, ואת לאה גולדברג, שאני רוצה לומר שאני חושבת שבשבועות של המלחמה האלה, אני מבינה את האומץ של השיר הזה, ואת הנועזות שלו, את החתרנות שלו, כמו שלא הבנתי אותו מעולם,
ואני כמו רבים אחרים, כמו רבים כאן, התקליט אדבר איתך, היה חלק מפס הקול שלי, לא יודעת מה, בגיל 14 עד עצם היום הזה. אבל אני רוצה לסיום לומר שאני מאמינה בכל מאודי שלרוח יש יכולת, יש רכיב משמעותי בחוסן שלנו. ולא משנה אם אנחנו נבחר להשמיט בית או להוסיף אותו, להסתכל על על המציאות או לברוח ממנה, היכולת של התרבות, של היצירה האנושית, של הרוממות, לקחת אותנו ולהזכיר לנו שאנחנו יותר מסך הפחדים שלנו, הדבר הזה יש בו כוח גדול. אז תודה לכם שהצטרפתם אליי לקצב המטורף שאני עברתי עם דברים, וכמו שנהוג לומר, בכל אחד מהשירים האלה הגיע לו שיעור מלא, אבל רציתי שהמהלך יהיה ככה לפניכם. תודה. תודה רבה. תודה רבה חנה, ותודה רבה יעל. אני אשתף גם כן שאחד הדברים המרגשים שקרו בעקבות היוזמה של מילה טובה שהתחלנו בה כבר לפני 4 שבועות, היה שבאמת רצינו לתת למורים פשוט איזה משהו ככה להיאחז בו, איזה שיר, איזה טקסט שאיתו אפשר לעבוד עם התלמידות והתלמידים, ואחד הדברים שהתחילו לחזור אלינו, זה בעצם דברים שהתחילו להיכתב בעקבות מילה טובה, נכון? איילון, אתה גם שיתפת אותנו במהלך כזה שנעשה בחדר המורים, וראינו גם כן דוגמאות לעבודות שמורים עשו עם התלמידים שלהם. אני חושב שאנחנו באמת מגלים מחדש את הכוח המרפא של היכולת לכתוב, ועוד פעם, לא חייבים להוציא מכאן יצירות מופת, אבל אני חושב שבעת הזאת להזמין תלמידות ותלמידים פשוט לכתוב, לפעמים לכתוב בעקבות איזה שיר שהם נחשפו אליו, להוסיף עוד איזה כמה מחשבות שלהם, להוסיף שורה, את השורה שלהם לבית של שיר שכבר נכתב. יש בזה המון, וזה באמת לא רק לדבר על רוח אלא גם לעשות את הרוח. אנחנו רוצים לקראת סיום לשמוע שיר נוסף, אפרופו רוח. אני חושב שלו יהי, שפתחנו איתו, קיבל ממש מעמד של תפילה, תפילה חילונית, נגדיר את זה כך, ואני רוצה שני לשמוע ממך, שנשמע ממך עוד שיר נוסף, שלדעתי זכה למעמד דומה, נדמה לי, ואני צריך לבדוק את עצמי בעניין הזה, אבל שלום חנוך כותב את שיר ללא שם, לאחיין שלו, אבשלום, אבשי, שנהרג ב-1980 בתאונת אימונים. אז אני משתף במילים, ושני, אנחנו ניקח. רגע. סליחה, שני, תוציאי את עצמך ממיוט מההתחלה, טעות שלי, סליחה. ניסיתי להשתיק את עצמי והשתקתי אותך. כי שירי הוא בת קול ברוח, מכתבי השלוח, מסילת חיי, געגועי, התפילותיי. כי שירי הוא הלב הרוח, הנידף השחוח, אתה הולך אליי.
חולפות עליי תמונות ונשמות ושמות שמות אתה בא והולך אליי יד ומיה סביב והיה אם אתה מקשיב אולי, אולי, אולי אתה בא והולך אליי בדרכי הולכים איתי נופים פנים פנים אתה בא והולך אליי על אתה סביב הלוואי שאתה מקשיב אתה בא והולך, כי שירי הוא משב הרוח, חלוני הפתוח, מעיין כוחי, צחוק ובכי, קץ יסוריי. אתה בא והולך אתה בא והולך אליי אתה בא והולך וואו, תודה רבה שני וגם בערב הזה אנחנו כל שיר בתקופה הזאת נטען, מקבל משמעויות נוספות וחדשות ואקטואליות, ואני ככה ממש רוצה יחד עם כולכם להתפלל לשובם המהיר בבריאות שלמה וטובה של כל החטופים, לשלומם של כל חיילות וחיילי צה"ל, אנשי כוחות הביטחון, לרפואתם של כל הפצועות והפצועים. אני אספר גם כן רגע לפני שאני פרד שביום רביעי הקרוב אנחנו נעסוק יחד עם דוקטור אורית אבנרי ועם דבר בומנדילה כהן שנמצאת איתנו כאן מראשית מיזם התנך במנהיגות אמון ומשבר, אז יש למה לצפות, זה ברביעי הקרוב. וגם אנחנו ככה בתוך כל הרעד והחשש מייזים בחנוכה הקרוב להזמין את כולכם להיפגש פנים בפנים, ומי שלא יכול אז גם בזום, יום שהוא לכתחילה כנס שהוא גם פנים בפנים וגם ישודר וסדנאות תהיינה גם סדנאות מקוונות. אנחנו ממשיכים במחשבה על איך נלחמים על הרוח ומזמינים אתכם יום ראשון, 10 בדצמבר, ממש קודשיים אחרי השבת האיומה ההיא, כחלק מהריפוי, כחלק מהמאמץ המתמשך של כולנו, כאנשי חינוך, להוסיף ולהילחם להצטרף אלינו. נשמח לראות כל אחד וכל אחת מכם. תודה רבה. לילה טוב. תודה, לילה טוב.